אני הדוברת של המועצה. נעים מאוד. אסתר. כן, את הדוברת של גרשון? של המועצה. כן. אוקיי. טוב, אז רצינו לשאול אותך, לשים את הדברים על השולחן. אנחנו יושבים מאוד מאוד חוששים שמדברים על פינוי בהסכם מדובר, ואנחנו סומכים על הבית היהודי. ורציתי לשאול, מה יש לך להגיד לאותם מתיישבים שנמצאים באותו חשוב? קודם כל שאתם סומכים על הבית היהודי בצדק. אנחנו לא ניתן לשום הסכם ביניים או נסיגה או העברת שטח להתבצע. אנחנו בטח לא נשב בממשלה שתעשה דברים כאלה, ואנחנו נפעל להחליף ממשלה שתעשה דברים כאלה. מה שידוע לי, השיחות כרגע הם על הסדר קבע, סופי, סיום סכסוך. לא על איזה שהם הסדרי ביניים, והסדר קבע סיום סכסוך לא יכול להיות, ככה שלדעתי אין כל כך מה לדון. אוקיי, יש, החשש השני הוא, מה שקורה זה שבעצם הכל סודי. יש איזושהי דרך שהבית היהודי יכול לאלץ את ראש הממשלה או איזשהו גורם לחשוף את הדברים, ואפילו בהצעת חוק. זאת אומרת, מדברים על דברים כל כך חשובים לכל עם ישראל, לכל אחד פה יש איזושהי רגישות. אנחנו רוצים לדעת מה על השולחן, אנחנו לא רוצים לחזור על מקרה שרון. יש סיכוי שהבית היהודי יכול לצאת באיזושהי בקשה, הצעת חוק. תראי, מקרה שרון לא היה סודי, הוא אמר שנתיים מראש שהוא הולך לבצע התנתקות, הוא פשוט ביצע את מה שהוא אמר שנתיים מראש. במשא ומתן ברור שהם יושבים ומדברים על הסכם של שתי מדינות, כל מה שיש בתוכו הוא לא מקובל עלינו, ככה שהפרטים לא ממש משנים. אנחנו בממשלה כדי לפעול שלא יהיה שום הסדר ביניים, שום סיפור של מתן ומתן שממשלת ישראל רק נותנת דברים ולא מקבלת כלום בתמורה. ואם יגיעו להסכם ביניים ויפתרו את הבעיה של עזה, ויפתרו את בעיית הפליטים, ויפתרו את בעיית זכות השיבה, ואבו מאזן יכיר במדינה יהודית, אז אנחנו כמובן נעשה הכל כדי שזה לא יקרה, אבל אם זה יקרה, אז ראש הממשלה יביא את זה למשאל עם. אבל עד שזה לא קורה, אנחנו בממשלה כדי לדאוג שלא יהיה שום מתנות חינם. תודה. תודה רבה. שיהיה לך נסיעה טובה. ביי. ואתה חברנו היקר.